לא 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 כפיים, כל הכבוד. לא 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 תסי לא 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 תסי נשיקה לא לפה לאה, תשבי רגע, אנחנו מצלמים אותה. תסי כן, כפיים זה גם טוב. תסי נשיקה נשיקה נו נשיקה שלום, לא היה, אופ, זה היה תלמיד. צ'ו צ'ו! עמדי לבד, עמדי לבד. איפה אימא? צ'י שלום, שלום. צ'י שלום. שלום. לא כפיים, שלום. נויה. נוני!